ערב טוב לכולם. סליחה, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו נמתין עוד דקה או שתיים ששאר אנשים יצטרפו ונתחיל. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים למפגש הדרכה נוסף במסגרת אליפות הסייבר רובוטיקה. שמי עדי, אנחנו נמתין עוד דקה אחת שעוד אנשים יצטרפו ויתחברו ונתחיל. ערב טוב לכולם, שמי עדי שמורק ואני שמח שאתם מצטרפים אלינו הערב למפגש הדרכה נוסף במסגרת ההדרכות לאליפות הסייבר רובוטיקה. הערב אנחנו נעבור על נושאים קצת יותר מתקדמים כדי להכין אתכם למשימות בשלב הבית ספרי, אבל אנחנו קודם כל, כמו תמיד, פנויים לשאלות במהלך ובסוף ההדרכה. בתיבת הצ'אט שנמצאת במסך ה-GoToWebinar שלכם תוכלו לשלוח אלינו שאלות. דורין שנמצאת איתי על הקו תשמח לענות לכם תוך כדי ההשתלמות, וכמובן אם יהיו שאלות גם בסוף ההשתלמות, אנחנו נשאיר זמן וניתן מענה כדי לתת לכמה שיותר שאלות מענה. אם יש איזושהי בעיה, אתם לא מצליחים לראות או לשמוע, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט גם כן, על בעיות טכניות, נשתדל לפתור אותן תוך כדי, אז אני מקווה שכולם מוכנים ואפשר להתחיל. אז כאמור, ברוכים הבאים למפגש ההכנה לשלב הבית ספרי. מי שעוד לא בקיא בכל הפרטים הקטנים, בעצם החל ממחר בבוקר, עוברים במסגרת אליפות הסייבר לשלב הבית ספרי, שבו ייפתחו משימות חדשות בסביבת הרובוטיקה, בסביבת קודר Z. במסגרת המשימות האלה, התלמידים יצטרכו להשיג נקודות, ונקודות אלה ייחשבו כהפלה לשלב הגמר. המשימות האימון שעד כה היו פתוחות יישארו, כך שתלמידים מוזמנים להמשיך ולתרגל וללמוד על תכנות בסביבת קודר Z. הנקודות שיצברו בשלב האימונים לא יצטברו עבור שלב ההפלה, עבור השלב הבית ספרי. משימות של שלב האימונים אפשר לעשות, הניקוד לא ייחשב. שוב, כאמור, אם יש שאלות אתם מוזמנים לכתוב בתיבת הצ'אט. במסגרת המפגש היום אנחנו נדבר על נושאים קצת יותר מתקדמים, בעיקר איך לעבוד עם הפקודות המתקדמות יותר והחיישנים של הרובוט בקודר Z. אני אעבור על כמה שקפים בתחילת הדרך, המצגת הזאת אנחנו אחר כך נעלה אותה לקבוצת הפייסבוק שלנו, אבל מהר מאוד אני אעבור לסביבת קודר Z עם הדגמות, הלכה למעשה איך אפשר לכתוב קוד שיעבוד עם החיישנים ויפתור משימות מתקדמות. בואו נתחיל. אז קודם כל, מהו השלב הבית ספרי, קצת יותר להבהיר. החל מהיום ב-12 ודקה בלילה, תצטרף לשונית חדשה שנקראת השלב הבית ספרי. עד כה היו את משימות המבוא, שהן 4 משימות היכרות, 56 משימות בשלב האימונים, והחל מהיום בלילה כאמור, 35 משימות נוספות שנחשבות כהשלב הבית ספרי. רק משימות שיפטרו כאן, יזכו אתכם בניקוד עבור לוח הניקוד, לוח התוצאות שמפורסם על ידי אליפות הסייבר. בסך הכל יהיו בשלב זה 5,000 נקודות. חלק מהמשימות יהיה להם
ניקוד של 50 נקודות, 100 נקודות ויותר. חשוב לציין, הניקוד הזה של 5,000 נקודות הוא הניקוד של קודר Z. אליפות הסייבר מציגה את הניקוד בצורה קצת שונה, משקללת גם את כמות התלמידים ועוד כמה נושאים. שאלות לגבי אופן הניקוד הזה, יש לפנות לאליפות הסייבר. כמו בשלב האימונים, ניתן יהיה להשתמש בכפתור למשימה הבאה, כדי לקפוץ ישר למשימה הבאה. אז מה שיהיה לנו שוב, 35 משימות, סך הכל 5,000 נקודות, כאשר יהיו משימות עם 50 נקודות, וכאלה שאפילו 200 נקודות. מה שכן חשוב לציין, במשימות האימון היו לנו גם סיורים מודרכים, וגם טיפים. במשימות השלב הבית ספרי של התחרות, אין לא טיפים ולא סיורים מודרכים. כן, עדיין יש את כפתור העזרה, ה-help, שמאפשר לחפש במאמרי התמיכה שלנו, ולפנות אלינו לעזרה, ויש כמובן את התמיכה גם שלנו וגם של טלדור. מה צריך לדעת כדי להצליח במשימות של השלב הבית ספרי? אז פקודה משמעותית ביותר היא פקודת הדרייב, שמאפשרת לנו להניע את הרובוט ממקום למקום, כולל אפשרות של הסטירינג. מי שלא מכיר אותה, עדיין לא הגיע למשימות 11, 12 וכן הלאה, אני ממליץ בחום כן לעשות את המשימות האלה. בקצרה, הפקודה דרייב בשילוב עם סטירינג, היגוי, מאפשרת לנו לשלוט על כיוון הנסיעה של הרובוט, אם הוא נוסע בקו ישר, פנייה ימינה, שמאלה, אני אדגים את זה בקצרה. עוד שתי פקודות נוספות מאוד מאוד חשובות, הן פקודת ה-Wait for, פקודה שמשהה בזמן את התקדמות התוכנית, ומאפשרת לנו ליצור תנועה שמתמשכת זמן, למשל, סע ישר, שתי שניות, ורק אז תפנה. פקודה נוספת היא בעצם סדרה של פקודות שנקראות Wait until, שמאפשרות לנו להגביל את התנהגות הרובוט בחיישנים, במידע שמגיע לחיישנים, מה שמאפשר לנו לכתוב תוכניות מתקדמות יותר, ולפתור משימות מורכבות יותר. יש עוד כמה משימות נוספות שכדאי להכיר, אבל אלה הן הפקודות המשמעותיות ביותר. אז בואו נדבר על פקודות Wait Until, מכיוון ופקודות Drive כבר אתם אמורים להכיר. יש כמה פקודות ממשפחת Wait Until, כאשר לכל אחד מהחיישנים שיש לרובוט, יש פקודה מתאימה לו. החיישנים שנמצאים ברובוט הם חיישן המגע, שעוזר לנו לזהות מתי הרובוט יתנגש במכשול, חיישן הג'יירו, שעוזר לנו לבצע פניות מדויקות, חיישן המרחק האולטרסוני, שעוזר לנו לזהות מכשולים, וחיישן האור צבע, שאומנם קיים וזמין, אבל הוא לא רלוונטי לתחרות עצמה. ובעצם, אם אנחנו מסתכלים על הדוגמאות משמאל, אלה הן הפקודות הרלוונטיות. Wait until touch, זוהי פקודה שקשורה לחיישן המגע ומאפשרת לזהות מתי הרובוט מתנגש או מתי הוא משתחרר ממגע. פקודה Wait until gyro, שמאפשרת לנו לבצע פניות מדויקות יותר. Wait until ultrasonic, כלומר חכה למרחק מסוים, מאפשר לנו להנתין עד שמתקרבים או אפילו מתרחקים ממכשול מסוים. ופקודת Wait until color, שעוזרת לנו להגיב לשינויים בצבע. שוב, כאמור, רק שלושת הפקודות הראשונות של טאץ', ג'יירו ואולטרסוניק רלוונטיות לתחרות. לעתים נרצה שפקודה מסוימת תתבצע עד שקורה משהו, והנה כמה דוגמאות. שהרובוט ייסע קדימה עד שהוא מתנגש בקיר, או בתיבות הירוקות שיש לנו. לפעמים נרצה שהוא ייסע עד שהמרחק לקיר יהיה קטן ממרחק מסוים, נגיד 10 סנטימטרים. החיישנים של הרובוט מעבירים את כל המידע הזה, ואנחנו יכולים להשתמש במידע הזה בתוך הקוד. והפקודות Wait Until הן באלה, בעצם אלה, סליחה, זה חוזר על עצמו, שעוזרות לנו לעשות את זה. בואו נתחיל עם חיישן המגע. בחזית הרובוט נמצא חיישן המגע, בקצה שלו הצ'ופצ'יק האדום הזה, זה בעצם כמו כפתור, והוא נלחץ כאשר הרובוט מתנגש בקירות הזכוכית שנמצאות בזירות קודר Z, או בתיבות, גם הירוקות, גם האדומות משראה, ובעצם הוא מחזיר לנו מידע. המידע שהוא מחזיר הוא ערך בוליאני, מי שלא מגיע מעולם התכנות, בוליאני זה אומר שזה בסך הכל יכול להיות או 0 או 1, במונחים שלנו אנחנו קוראים לזה true או false, true זה אומר שהחיישן לחוץ, כלומר כאשר חיישן המגע אומר true, זה אומר שהוא לחוץ, כשהוא אומר false, זה אומר שהוא לא לחוץ. תכף נראה איך זה משפיע בתוכניות שאנחנו כותבים.
הנה דוגמה. בתוכנית הזו בעצם הרובוט ייסע קדימה, כי יש כאן פקודת Drive Power 100, Direction Forward, כלומר סע קדימה במהירות 100. הפקודה הזאת, Wait Until Touch, אומרת לתוכנית להמתין עד אשר חיישן המגע ילחץ, ורק אז לעבור לפקודה הבאה. הפקודה הבאה היא עצירה. מדוע? כי המהירות שמוגדרת כאן היא 0. הפקודה הזאת מוגדרת לפי Wait Until Touch, וכאן בחרנו בערך True, כלומר לחוץ. אם נחליף את הערך הזה לפולס, זה יחכה עד שהערך יהיה לא לחוץ. בואו נעבור הלאה. חיישן הג'יירו. כדי לבצע פניות מדויקות, עד עכשיו השתמשנו בזמן. תפנה ימינה במהירות 20 למשך 1000 מילי שניות. בצורה כזאת ביצענו פניות. העניין הוא שבצורה כזאת קצת קשה לנחש מה יהיה הערך הנכון, ויותר מזה, זה גם לא יהיה עקבי בין תוכניות, בוודאי שלא, כאשר נוריד תוכניות לרובוטים אמיתיים, לא במסגרת התחרות, אבל באופן כללי. דרך יותר נכונה לעשות פניות היא להשתמש בג'יירו. חיישן הג'יירו מסוגל למדוד כמה מעלות הרובוט שלנו הסתובב. חיישן הג'יירו גם יודע לזהות את כיוון הסיבוב. כלומר, אם הרובוט מסתובב לכיוון ימין או לכיוון שמאל. אפשר לראות גם שעל חיישן הג'יירו יש שני חצים, אחד לכל כיוון, ובעצם הוא יודע לזהות את כיוון הסיבוב ואת כמות הסיבוב, או כמה בעצם הסתובבנו. הוא עושה את זה בצורה קצת יותר מורכבת, אני לא אכנס לבדיוק איך הוא עושה את זה, אבל מה שחשוב זה שהערכים שהוא מחזיר לנו, זה בעצם כמה הרובוט הסתובב. חשוב באמת לזכור, אם הרובוט מסתובב עם כיוון השעון, הוא סופר כלפי מעלה. כלומר, פנייה של 90 מעלות עם כיוון השעון, תהיה ספירה חיובית, סליחה, אני חושב שפה התבלבלתי, זה הפוך כלפי, אני מתנצל, מטה. וכלפי, מה? עלה. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר שאם הרובוט תסתכל קדימה והקריאה היא 0, ועכשיו הוא יסתובב עם כיוון השעון, בעצם הקריאה תתחיל לרדת במינוס, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. אני אראה לכם את זה בסימולציה ותבינו הרבה יותר טוב. הנה דוגמה אבל לאיך אפשר לגרום לרובוט לפנות בצורה מדויקת 90 מעלות. אנחנו נגדיר פניית סיבוב, ההגדרה של הסטירינג מאפשרת לנו לומר לרובוט להסתובב, כאשר המספר קובע מה תהיה צורת הסיבוב. מינוס זה אומר תסתובב לכיוון שמאל, כלומר נגד כיוון השעון. מינוס 100 אומר שתעשה את הפנייה הזאת במקום, פנייה במקום. שימו לב למהירות, מהירות 15, אני עוד אחזור על זה, אבל כדאי מאוד לעשות פניות איטיות, כי הן יותר מדויקות. אז כאן אנחנו אומרים לרובוט, תסתובב לשמאל לאט. הפקודה הזאת אומרת לו עצור. הפקודה האמצעית של Wait Until Gyro בעצם אומרת לו, תמשיך להסתובב, תמשיך לעשות את הפקודה הזו עד אשר, התנאי הזה יתקיים, ורק אז תעצור. והתנאי אומר, שהקריאה שמגיעה מהג'יירו תהיה גדולה או שווה ל-90 במעלות כמובן. כך שתוכנית כזו מאפשרת לנו לומר לרובוט, תסתובב במקום, לכיוון שמאל, ל-90 מעלות, ואז תעצור. חיישן נוסף, והוא האחרון שנסרוק נזכור הערב, הוא חיישן המרחק האולטרסוני. הוא מסוגל לזהות מכשולים מרחוק. כלומר, אם חיישן המגע זיהה את המכשול רק כאשר התנגשנו בו, חיישן המרחק מסוגל לזהות את המכשולים עוד הרבה קודם, בעצם למרחק של עד 250 סנטים. אנחנו יכולים להשתמש בו כדי לזהות את המכשול לפני שהתנגשנו בו. הדיוק שלו הוא עד 10 סנטימטרים, והוא מודד רק את מה שנמצא באמת מולו, כלומר, אם אנחנו בזווית למכשול, ייתכן ולא נקבל קריאה, או שהיא לא תהיה מדויקת. ולכן חשוב להסתמך על חיישן המרחק, כאשר הוא בדיוק מול המכשול. אם יש שאלות, אז תכתבו לנו בתיבת הצ'אט, אני מבטיח שלהכל אני אעבור בתוך סביבת קודר זי, ונראה את הדברים מקרוב. הנה דוגמת תוכנית, אני מקווה שכבר שמתם לב שהרעיון הוא מאוד מאוד דומה. פקודה של עשה, פקודה של אמתן, ועוד פקודה של עשה. כאן יש לי טעות, זה צריך להיות 0, אני מתנצל שוב, אני אתקן את זה במצגת שנשתף איתכם, אבל הרעיון הוא סי ישר, עד אשר יתקיים התנאי, במקרה הזה שחיישן המרחק יזהה מכשול במרחק של
10 סנטימטרים או פחות, ואז עצור. בצורה כזאת אנחנו יכולים להגדיר התנהגות של הרובוט ולהימנע מהתנגשות עם מכשולים. מי שהתקדם במשימות בקודר Z, שם לב שיש גם תיבות שאסור לגעת בהן, ואם נוגעים בהן מאבדים נקודות. האולטרסוני הוא בעצם הדרך לפתור את הבעיה הזו ולעצור לפני שאנחנו מתנגשים. אז זה הזמן בעצם לצאת מהפרזנטציה ולעבור לסביבת קודר Z, ולהציג לכם את השימושים האלה מקרוב. אז אני אשאר בשלב האימונים, כל אחד יכול לרשום לעצמו בצד איזה משימות אני מדגים, כאלה מן המשימות שעוזרות לנו להבין את החיישנים. אז אני גולל למשימה הראשונה שעוסקת בנושא החיישנים, משימה 16. משימה 16 עוסקת בעצם בחיישן המגע, ומכיוון כבר עשיתי פעם את המשימה, נלחץ על הכפתור הזה, התחל את המשימה, כדי לקבל את כל ההסברים מההתחלה. אז בואו נכיר את חיישן המגע באמצעות התנסות מעשית. אנחנו נפתח את הכפתור הזה, מי שעדיין לא שיחק איתו, מדובר בכפתור הצוגה העילית, והוא בעצם יציג לנו בזמן אמת את ערכי החיישנים. על המנועים יש אנקודרים, לא נתייחס אליהם בתחרות, אבל הנה טאץ' חיישן המגע. זוכרים שדיברנו על כך שחיישן המגע מחזיר ערכים של true או false? כרגע אנחנו רואים שהערכים שהוא מחזיר הם false. אז תכתבו לי בתיבת הצ'אט, מדוע לדעתכם הערך שחיישן המגע מחזיר false? האם זה כי הוא לחוץ, או האם זה כי הוא משוחרר? אז אני ממתין לתשובות שלכם בצ'אט. תכף אני אסתכל, בואו נמשיך לרגע. עכשיו אנחנו נלחץ, נפעיל את השליטה הידנית. ברגע שהפעלתי את השליטה הידנית, אני יכול להזיז את הרובוט קדימה. אני יכול גם להשתמש בפקדים הווירטואליים כאן, וגם בחצים של הקייבורד. עכשיו, כמו שכתבתם לנו בתיבת הצ'אט, הנה חיישן המגע, והוא כרגע משוחרר, ובגלל זה הערך הוא false. אבל בואו נריץ את הרובוט קדימה, ושימו לב שהערך הזה השתנה מפולס לטרום. מי שפספס, תסתכלו לרגע כאן, אני אשא מעט אחורנית, הכפתור השתחרר, והחיישן מחזיר פולס, וכשאני אתקרב, הוא נלחץ והוא מחזיר טרום. כדי לסיים את המשימה הזאת, אני לא צריך לכתוב קוד, אני כן צריך להניע את הרובוט בשליטה ידנית לעבר המטרה, הנה המטרה, סובבתי את הרובוט, והשלמתי את המשימה. משימות ההיכרות עם החיישנים הן בדרך כלל משימות של שליטה ידנית, אבל מיד אחרי זה כבר יש משימה שבה אנחנו צריכים להשתמש בקוד. אז אני רוצה להראות לכם עד כמה באמת פשוט להשתמש בבלוקים שהצגנו של ה-Wait Until כדי להשתמש בחיישנים. אז הכירו את הבלוק, זה הבלוק, wait until touch is pressed false. היא משעה את התקדמות התוכנית, כלומר התוכנית תבצע את הפקודה הזאת, ועד שהתנאי שכתוב כאן לא יתקיים, היא לא תעבור לפקודות הבאות. אני אלחץ הבא, ויריץ את הקוד. אז בעצם שימו לב, הרובוט מיד פנה, ונשאלת השאלה למה הוא עשה את זה. התשובה היא בתוך הקוד. אני אמרתי לרובוט תיסע ישר, תמתין עד שחיישן המגע, וכאן כתוב false, כלומר משוחרר, ואז תפנה. למה תפנה? כי כתוב כאן steering. בעצם, אני לא רציתי שהרובוט ישר יפנה, אני רציתי שהוא יחכה עד שהרובוט, עד שהחיישן מגע ילחץ. ולכן אני צריך לבחור פה true. אם עכשיו אני אריץ את התוכנית, אז הוא ישר נוסע קדימה, עד אשר הוא מתנגש, ורק אז הוא פונה. שאלות עד כה אני אשמח לקבל בתיבת הצ'אט. כדי שזה יהיה קצת יותר ברור, אני הולך לפתור את התוכנית הזאת גם מאפס, ואני הולך להציג לכם שיטה שבעיניי היא הדרך הנכונה להתמודד, גם עם המשימות המתקדמות יותר. מה שאני ממליץ בחום, גם כאשר אתם מנסים לעזור לתלמידים, וגם להסביר להם כשהם מנסים להתמודד עם המשימות לבד. כאמור, במשימות של התחרות אין את הטור וגם אין את הטיפים שמספרים לנו קצת איך לפתור את המשימה. אז בעצם מה שאני ממליץ בחום זה קודם כל להסתכל, להגדיל את הסימולציה, להסתכל על הבעיה, על המשימה, מה צריך לעשות,
הרמזים שלנו זה הבטריות, הסוללות, וסימן המטרה, וכמובן כל מיני מכשולים שאנחנו יכולים לזהות בדרך באמצעות החיישנים. לעתים יהיו סימונים על הרצפה, לפעמים זה פשוט מכשולים פיזיים, להיעזר בהם כדי לפתור את המשימה. אחרי שאנחנו מסתכלים על המשימה, ותמיד אפשר להפעיל את השליטה הידנית וקצת לראות מקרוב ולבחון את הדברים, אפשר להתחיל לכתוב מה שנקרא סודוקוד. סודוקוד הוא לא קוד אמיתי, אבל הוא קרוב מאוד לשפה שהרובוט מבין. תחשבו שהרובוט למד עברית ואפשר לדבר איתו, אבל בצורה מאוד מאוד מוגבלת. אני יכול לספר לו, לומר לו, סע ישר, סע אחורה, תסתובב, תמתין שתי שניות, תמתין עד שחיישן המגע ילחץ. בוא נחשוב שאלה הם פקודות שהוא מסוגל להבין אם הייתי מדבר עברית. הסודוקוד יהיה סדרת הפקודות שאני אומר לרובוט שלי בשפה העברית. מה שיפה בסודוקוד זה שאחר כך מאוד מאוד קל לתרגם אותו לקוד אמיתי שהרובוט כבר מבין. אמצעי נוסף להיעזר כשכותבים את הסודוקוד, זה בעצם להוסיף תצוגה עילית. התצוגה העילית תראה לנו את הערכים מכל החיישנים, למשל חיישן האולטרסוני, או הג'יירו, או הטאץ', ויעזרו לנו להחליט באיזה מהם להשתמש. למשל, אני יכול לראות שבמקום לגעת, אני גם יכול לחכות למרחק של 8 סנטימטרים. אני יכול לראות שהפנייה ימינה צריכה להיות לכיוון 90 מעלות, והג'יירו יודע לזהות את זה. אז בעצם המלצתי היא לחקור את הזירה, לשחק עם הרובוט, להסיע אותו, לבחון איך הדברים נראים דרך החיישנים, ואז לכתוב את הסודוקוד. אז בואו תעזרו לי ביחד, תשתמשו בתיבת הצ'אט. מהי הפקודה הראשונה שאנחנו צריכים לומר לרובוט בתוכנית הזאת? בעצם אנחנו רוצים שהרובוט יגיע למטרה. אני רק רגע אאפס את הסימולציה כדי שכל הנקודות יחזרו. נגדיל שוב את הסימולציה. אז הנה הזירה שלנו. ובעצם הפקודה הראשונה שאנחנו צריכים לומר לרובוט שלנו, חלקכם כתבתם, סע ישר או קדימה. בעצם המטרה של הפקודה הזאת זה להתחיל ולנוע ולאסוף את הנקודות הראשונות בדרך. הפקודה הבאה שאנחנו נצטרך לומר לרובוט, תכתבו לי בתיבת הצ'אט, ובזמן הזה אני אוסיף את הפקודה הראשונה. הפקודה הראשונה היא פקודת הדרייב, תחת קטגוריית מוטור, ובעצם אנחנו לא צריכים לשנות בכלום, היא כבר מוגדרת לסע ישר הכי מהר שאפשר. אז הרובוט נוסע ישר, והפקודה השנייה צריכה להיות, כמו שכתבתם, להמתין, להמתין עד מתי. אוקיי. פקודת ההמתנה, פקודות ההמתנה יושבות בקטגוריית בקרת הזרימה, control flow. יש כאן את ה-wait for לפי זמן, שאני מניח שחלקכם כבר מכירים, אבל יש כאן גם את כל ה-wait until לפי חיישנים. אנחנו רוצים לעבוד על פי חיישן המגע, אז בואו נצמיד את הפקודה הזו. אם אתם מסתקרנים, יש כאן drop down, כי יכול להיות שיש יותר מחיישן מגע אחד, ואז אפשר לבחור ביניהם. למשל חיישן אחד מקדימה ואחד מאחורה. במקרה שלנו יש רק חיישן אחד. ועכשיו הרובוט, הפקודה כבר מוגדרת ל-wait until touch true. כלומר, עד אשר הוא ילחץ. וכך הפקודה צריכה להיות מוגדרת. כלומר, סע ישר, אמתן עד שחיישן המגע ילחץ. מה הפקודה הבאה שאנחנו צריכים לעשות בעצם? אז הצלחנו להביא את הרובוט ישר, עד שהוא הגיע למכשול פה, ואז הוא עוצר. הפקודה הבאה, תכתבו לי בתיבת הצ'אט. אוקיי. הפקודה הבאה היא כמובן לפנות ימינה. כדי לפנות ימינה, יש כמה דרכים, אני אראה לכם אחת, היא לא בהכרח יותר טובה, זה עניין של נוחות כבר. אני אעשה קליק ימני על פקודת הדרייב ויבחר באפשרות הראשונה, duplicate. ברגע שאני עושה duplicate, אני מקבל עוד עותק של הפקודה, ואני יכול להדביק אותה כאן. הפקודה הזאת, כפי שהיא מוגדרת כעת, משמעותה, סע ישר. אני צריך לשנות כמה דברים. כדי להוסיף היגוי, אני יכול ללחוץ על הכפתור כאן, אגב, מי שעדיין מתקשה בהבנה או בהסבר לתלמידים של פקודת דרייב וכל הנושא של הניווט, שיתפנו בקבוצת הפייסבוק מצגת מתומצתת אבל ברורה, עם דוגמאות של כל נושא הניווט של הרובוט. אני ממליץ בחום לשתף עם התלמידים, לעבור איתם, לראות שהם מבינים. יש לי כאן שתי אפשרויות, האפשרות הראשונה set steering, היגוי, והיא זו שתאפשר לי לומר לרובוט לפני ימינה. יש כאן עוד פקודה של set duration,
שבעצם קובעת את משך התנועה. כרגע נשים את זה בצד. אז עכשיו נוסף לי פה עוד פרמטר, והוא מחכה למספר. כמו מקודם, אני אעשה שכפול של בלוק קיים, הפעם של בלוק מספר, ואחבר אותו. מי שזוכר מצוין, מי שלא, אז הנה תזכורת קצרה. ערכי הסטירינג יכולים להיות או בין מינוס 100 ועד 100. יש משמעות למספרים. קודם כל הסימן, מינוס או פלוס, קובע את כיוון הסיבוב. מינוס, אנחנו נאמר לרובוט לפנות שמאלה. פלוס, נאמר לרובוט לפנות ימינה. במקרה שלנו אנחנו נרצה שהרובוט יפנה ימינה. זה סימן שולט על כיוון הסיבוב. עם כיוון השעון או ימינה, ונגד כיוון השעון או שמאלה. הגודל, כלומר המספר עצמו, קובע כמה הפנייה תהיה חדה. בעצם מה יהיה רדיוס הקשת של הסיבוב. אם אנחנו ניתן 0, זה אומר שבעצם הרובוט ייסע בקו ישר. זאת אומרת, אין בכלל קשת, או אם אנחנו רוצים לחשוב על זה בצורה כמעט פילוסופית, אז הרדיוס הוא אינסופי. לא צריך להיכנס לזה עם התלמידים. אבל אין רדיוס בעצם, הוא נוסע בקו ישר, כשהסטירינג שווה 0. כשהסטירינג מגיע ל-100, אז זה כבר הקיצון השני, בעצם הפנייה היא במקום, והרובוט מסתובב סביב עצמו. אם נבחר 50, אז הרובוט יסתובב סביב גלגל ימין, וכלומר גלגל ימין לא ייסע בכלל, רק שמאל, ומינוס 50 אותו דבר רק לכיוון שמאל. מספרים, למשל 20, ייתנו לנו קשת יותר גדולה, אבל עדיין פנייה בקשת. מי שעשה את משימות 9 ו-10 לדעתי, אז שם יש ממש הסבר של נסיעה בקשת. אז אנחנו רוצים פנייה ימינה במקום, בוא נעשה סטירינג של 100. בואו נבדוק את התוכנית שלנו עד עכשיו, היא לא מלאה, אבל בואו נבדוק אותה. מבחינת הסודוקוד שלנו, אמרנו לרובוט סע ישר, תמתין עד שהתנגשת בקיר, ואז תסתובב ימינה. בואו נראה אם את זה הצלחנו לעשות. אוקיי, מצוין. אז הרובוט שלנו הצליח להסתובב. כדי לגרום לרובוט להסתובב 90 מעלות, אנחנו הולכים להשתמש בחיישן הג'יירו. שימו לב לערכי הג'יירו, סליחה, אני אקפל את הכל חוץ מהג'יירו, אלה הם ערכי הג'יירו, אני אריץ את התוכנית שוב, ובואו נעקוב אחריהם. התחלנו ב-0, ומהר מאוד הוא מתחיל לספור, שימו לב למינוס. למה המינוס? כי הוא פונה לכיוון ימין, כיוון עם השעון. יש לזה סיבה מתמטית, לא ניכנס לזה, אבל צריך לזכור שהוא סופר ימינה, לא צריך לזכור בעצם, כי תמיד אפשר לשחק אפילו עם השליטה הידנית, ולראות שמסתובבים לכיוון ימין המספרים יורדים, ולכיוון שמאל המספרים עולים. שוב, אנחנו במינוס. אז כמה דברים ששמנו לב, קודם כל אנחנו מסתובבים ימינה, נסינו נכון, אני אוריד את מהירות הסיבוב כדי שהפנייה תהיה קצת יותר איטית, ובעצם אנחנו רוצים שהפנייה תהיה ימינה עד למינוס 90, כי פנינו ימינה וראינו פה מינוס, אז איך אנחנו עושים את זה? עם איזה בלוק אני צריך להשתמש? אתם מוזמנים לכתוב לי בצ'אט. אוקיי, אני רואה שאתם קולטים מהר, יש לנו פקודה של wait until gyro. הפקודה הזאת בעצם תשאה את התקדמות התוכנית, עד אשר התנאי כאן יתקיים. נשאר לנו להגדיר את התנאי, אבל בוא נאמר שבפקודה הזאת הגדרנו אותה, נכון? מה נרצה שהרובוט יעשה לאחר מכן? נחזור לסודוקוד שלנו. סע ישר, תמתין עד שהתנגשת בקיר, תתחיל להסתובב ימינה עד אשר הסתובבת 90 מעלות, ואז בעצם זה אומר שהרובוט שלנו נמצא במצב הזה. מה על הרובוט לעשות במצב הזה? לנסוע קדימה. וזוהי הפקודה האחרונה שנצטרך לומר לרובוט. קליק ימני דופליקייט על הפקודה הראשונה, נגרור אותה כאן, ובעצם זה כל הקוד שמאפשר לנו לפתור את המשימה הזו בצורה הטובה ביותר. אני אחזור אליו בזריזות, סע ישר, תמתין עד שחיישן המגע נלחץ, כי כתוב פה true, אם היה כתוב false, אז עד שהוא היה משתחרר, כשהוא מתחיל הוא כבר משוחרר, ולכן הוא היה ישר קופץ למשימה, לפקודה הבאה ומסתובב, מה שהראיתי בדוגמה בהתחלה. אז true, כדי שהוא יחכה עד שהוא ילחץ, ואז הוא יתחיל להסתובב. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר את הבלוק הזה ל-90 מעלות. אז
ראינו בספירות שלהן, של ה... של התצוגה העילית, שבעצם הוא מגיע למינוס 90 כשהוא פונה ימינה. אז אנחנו צריכים קודם כל לכתוב פה מינוס 90, ועכשיו השאלה שלי אליכם, האם גדול מ או קטן מ? אני תכף אסביר, אז אתם יכולים גם לנחש, אבל תגידו לי מה דעתכם, האם הסימן פה צריך להיות עד אשר הקריאה גדולה ממינוס 90 או קטנה ממינוס 90? אוקיי, יפה. אז בואו נסביר את זה כדי שכולנו נהיה על אותו עמוד. בשביל זה אני לרגע, אני לא רוצה לאפס את המשימה כי אז הקוד שלי יימחק, אז אני שנייה אחת אאפס את הג'יירו בדרך הארוכה, אבל גם הקצרה. בעצם מה שחשוב לנו להבין זה מה האירוע שאמור לקרות פה, שלא היה כאן. זאת אומרת, מה השתנה? מה הטריגר שאליו אנחנו מחכים? בעצם הרובוט, כשהוא מתחיל את המשימה, קריאת הג'יירו שלו תמיד אפס. כשאנחנו לוחצים על פליי, שימו לב, אני אחזור ממש לנקודת ההתחלה, אז תסלחו לי שאני לא לגמרי על האפס. אתם תסלחו לי. בעצם הרובוט התחיל בערך 0, המספר הזה אמור להיות 0, ואז הוא נוסע ישר. הנה 0, וכאן הוא אמור לפנות ימינה. אז בואו לרגע נדמיין. אני עכשיו אמרתי, הגעתי לתקודה הזאת, אמרתי לרובוט להתחיל לפנות. הוא פנה קצת, והוא בודק את התנאי הזה. עכשיו אנחנו במינוס 12. אני צריך כבר לעצור? עדיין לא. בואו נכוון את הפקודה הזאת לעצירה. האם אני צריך לעצור כשהרובוט יסתובב עוד קצת? למשל, מינוס 30. עדיין לא. בעצם, עד שהוא לא מגיע למינוס 90, אני לא רוצה שהוא יעצור. כל הערכים האלה הם גדולים ממינוס 90. מינוס 67 גדול ממינוס 90. ובעצם, אם אני אומר לרובוט, תחכה, או לתוכנית, תמתיני עד שחיישן הג'יירו גדול ממינוס 90, הרי גם 0 הוא כבר גדול ממינוס 90, ובעצם הוא ישר יעבור לפקודה הבאה ולעצור. הדרך הכי טובה היא ניסוי וטעייה. אז אם אני אריץ את התוכנית, אנחנו נראה שזה בדיוק מה שיקרה. הוא יחכה עד שהג'יירו יהיה גדול מ-90 ויעצור. זה קורה מיד. שימו לב, כי הג'יירו הוא 0, ו-0 גדול ממינוס 90. אז כשאתם מתלבטים אם לשים גדול מ- או קטן מ, וזה רלוונטי גם לחיישן האולטרסוני, תנסו להבין מה היה לפני כן. לפני מינוס 90 היה מינוס 89. ומינוס 89 גדול מ-90. אז בעצם אנחנו צריכים לבחור בקטן מ-90. מה יקרה עכשיו? הרובוט ייסע קדימה, יחכה עד שהוא מתנגש בקיר, יתחיל להסתובב, עד שהג'יירו עשה סיבוב של 90 מעלות, והוא יעצור. אנחנו נריץ את הקוד, אבל אני רוצה לעשות שינוי קטן. אני רוצה להסביר לכם את החשיבות של המהירות. בואו ניתן לרובוט מהירות גבוהה, 100. כשהתוכנית תרוץ, תסתכלו גם על הערכים של הג'יירו. שימו לב, בעצם הערכים שלנו כאן הגיעו למינוס 96 ולא 90 כמו שרצינו. הסיבה היא שאנחנו מסובבים רובוט, והרובוט הוא גוף פיזי. מי מכם שעובד למשל עם סקרץ', יש לנו שם את דמות החתול, אנחנו אומרים ללכת 5 פיקסלים או 5 צעדים וכן הלאה, וזה מה שיקרה. אבל רובוטים כפופים לחוקי הפיזיקה. כשאני מסובב את הרובוט, יש לו בעצם מומנטום או תנופה או התמד, שגורמים לו להסתובב קצת יותר. בדיוק כמו שכשאנחנו רצים, אנחנו לא יכולים לרוץ מהר ובשנייה אחת לעצור, או בחלקיק שנייה לעצור. אנחנו צריכים להפעיל כוח ולוקח לנו קצת זמן, וכשאנחנו רצים, אנחנו רצים מעבר לקו העצירה. גם עם מכונית אנחנו נוסעים, אנחנו רוצים לעצור, אנחנו לוחצים על הברקס, יש לנו מרחק עצירה. אותו דבר עם הרובוט. הדרך להתמודד עם המרחק עצירה זה להוריד את המהירות. כלומר, פנייה במהירות של 15. 15 היא המלצה, אפשר גם 20, 10, זה כבר עניין של העדפה. שימו לב, גם כאן הייתה לנו סטייה של מעלה אחת בלבד. יש דרכים גם לפתור את זה, ואם תרצו בסוף אז אני אוכל להדגים. אבל מה שחשוב לזכור, ככל שהסטייה יותר, או בעצם גם כשהסטייה היא קטנה, ככל שהמרחק נסיעה יותר גדול,
אז ההשפעה של השגיאה הזאת תהיה יותר גדולה. אז במרחקים קצרים, כמו שיש לנו כאן, שגיאה של מעלה או שתיים, זה לא נורא. יש משימות ששם הרובוט צריך לנסוע מרחק מאוד מאוד גדול, ואם הוא לא פנה בדיוק 90 מעלות, יהיה מאוד מאוד קשה לדייק לאורך הנסיעה בקו ישר, והוא בעצם יחטיא את המטרה. אז כרגע בשבילנו זה מספיק טוב, וכל מה שנשארנו לנו לעשות זה, מה לדעתכם צריך לתקן כאן? תכתבו לי בצ'אט, מה לדעתכם התיקון לפקודה האחרונה? נתתי פה רמז גדול. נסענו, עצרנו, הסתובבנו, כל מה שנשאר זה לנסוע קדימה לעבר המטרה. אז אני אשים פה מהירות 99, כי זה יותר קצר במקלדת, ונריץ את התוכנית. מצוין, סיימנו. אם יש שאלות, דורין על הקו, והיא תשמח לענות לכם. אני רוצה להמשיך עדיין במשימה הזו, כדי להדגים לכם איך אפשר היה לפתור את המשימה הזו, גם ללא שימוש בחיישן מגע, אלא באמצעות חיישן המרחק. אז פה נפתח לרגע את חיישן המרחק, נפעיל את השליטה הידנית ונתקרב אל הקיר. בעצם כבר במרחק של 13 סנטים, אני כבר אוסף את הנקודה האחרונה, ובעצם אם אני אפנה במקום, אני די ישר לכיוון המטרה. כך שאם אני אומר לרובוט, במקום טיסה ישר עד שחיישן המגע נלחץ, טיסה ישר עד שהמרחק מהקיר הוא פחות או יותר 13 או 13.5 סנטים, אני יכול לקבל את אותה תוצאה. במקרה של המשימה הספציפית הזאת, זה לא משנה. אפשר היה לפתור אותה עם חיישן מגע או עם חיישן מרחק. אפשר גם היה לפתור על פי זמן, זה גם בסדר. אבל יש משימות מתקדמות יותר בקודרזי, שבהן יש תיבות אדומות, שאם ניגע בהן נאבד נקודות, ולכן חשוב לעצור לפני שנוגעים בהן. אז איך נעשה את זה? ננתק לרגע את הפקודה הזאת, ואת הפקודה הזאת, ונזרוק אותה לפח. תכתבו לי בצ'אט איזו פקודה לדעתכם, כדאי לי להוסיף, כדי לפתור את המשימה, באמצעות חיישן אולטרסוני. תחת אותה קטגוריה של Control Flow, נמצאות כל הפקודות של ה-Wait Until. הנה Wait Until Touch, הנה Wait Until Gyro, Touch טוב כשאנחנו רוצים לזהות התנגשות, Gyro כאשר אנחנו רוצים לפנות בצורה מדויקת, אולטרסוניק כשאנחנו רוצים להימנע ממגע עם מכשול, או לעצור לפני שקורה משהו, לפני שמתנגשים, וזו הפקודה שצריך להשתמש. אנחנו נחבר אותה במקום פקודת ה-Touch שהייתה לנו, ונשאיר את כל הקוד אותו דבר. הדבר היחידי שאנחנו צריכים להגדיר הוא את התנאי. שימו לב, קודם כל המרחק שדיברנו עליו היה 13 סנטים, אז בואו נכתוב פה 13. אנחנו רוצים שבמרחק של 13 סנטים ישתנה משהו. אז עכשיו אני שואל אתכם שוב, האם הסימן כאן צריך להיות גדול מ- או קטן מ? תכתבו לי מה אתם חושבים בתיבת הצ'אט. אוקיי, אז בואו נחשוב באותה שיטה שחשבנו מקודם. בעצם, מה היה לפני? נדליק את התצוגה העילית. לפני כן היה 50 סנטים, או ממש בתחילת הדרך, היה מרחק קרוב ל-100 סנטים. שנייה, מתיישר. הנה, נגיד 100 ומשהו. אנחנו מתקרבים, 100, 90, 80, 70, 60, 50. כאשר אלה היו ערכים והם גדולים מ-13, אנחנו לא רוצים שהרובוט יעבור לפקודה של הפנייה, אלא ימשיך לנסוע ישר. בעצם רק כשהמרחק מגיע ל-13 ומטה, אנחנו רוצים שהרובוט שלנו יסתובב. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה קטן מ-13, כדי לחכות עד שהערכים של חיישן המרחק יהיו מ-13 ומטה. ולכן הקטן שווה הוא זה שמתאים לנו. תזכרו שקטן שווה טוב כשאנחנו מתקרבים, רוצים להגיב להתקרבות. אם היינו רוצים שהוא ייסע למשל אחורנית ושישנה את ההתנהגות כשהוא מתרחק, אז אנחנו אומרים לו גדול, יש משימות שגם זה נדרש. אבל כרגע אנחנו משתמשים בקטן. אז אני מקווה שאתם אופטימיים, ושהתוכנית הזאת תעבוד, בואו נבדוק אותה. אוקיי, כפי ששמתם לב, הרובוט עצר לפני שהוא התנגש בקיר. מי שהיה חד עין גם קלט שזה היה קצת פחות מ-13, כלומר 12 וקצת, וזה כי אותו דבר תקף כמו שהיה לנו בג'יירו. בעצם,
המרחק, הצירה, קיים גם בנסיעה בקו ישר, לא רק בסיבוב. שוב, לרובוט יש תנופה, הוא נוסע במהירות גבוהה, זה אפשרי להאט אותו, הבעיה היא פחות גדולה כשאנחנו משתמשים בחיישן אולטרסוני, אם הוא עצר 13 סנטים, או 12.5, או 12.8, אז הבעיה היא פחות גדולה מאשר כשאנר אנחנו מסתובבים וטעינו ב-6 מעלות, אבל הפתרון הוא מאוד מאוד דומה, אנחנו פשוט יכולים לנסוע קדימה קצת יותר לאט. אפשר גם לעשות את זה בשלבים. למשל, אני יכול להגיד לו, תיסע במהירות 100, עד שהמרחק יהיה 25, ואז תיסע קדימה, אבל במהירות 10, עד אשר המרחק הוא 13. ואז בעצם הוא נוסע מהר עד שהוא מתקרב, ואז הוא נוסע קצת יותר לאט, עד שהוא ממש מגיע למרחק הרצוי. אז הטריק הזה הוא טריק מאוד מאוד שימושי, כדי לעצור בצורה מדויקת. שימו לב, עכשיו לאט לאט הוא נוסע, וב-13 הוא עצר. את אותו טריק בדיוק אפשר היה לעשות גם בפנייה. למשל, יכולתי להגיד לו, תפנה מהר, אופס, סליחה, אני יכול לומר לרובוט, תפנה מהר, 100, אבל לא עד מינוס 90, אלא נגיד עד מינוס 70, ואז לשכפל את אותו קטע קוד, וקודם כל להאט, בוא נאמר מהירות 10, ומינוס 90. בעצם מה שיצרתי כאן זה סוג של בקרה, שבה בהתאם למרחק או לשגיאה, אני מגיב קצת שונה. אני מאט לקראת ההתנגשות שלי בקיר, או ההתקרבות שלי לקיר, ואני מאט לקראת הפנייה. ובצורה כזאת אני יכול לקבל תוצאות יותר מדויקות, אבל בנסיעה יותר מהירה, כך שזה ייקח לי פחות זמן. אז עברנו על חיישן המגע, תזכורת קצרה, נמצא כאן בחזית של הרובוט, כשהוא מתנגש במכשול לרובוט, אז חיישן המגע יחזיר לנו ערך של true, ואם הוא משוחרר הוא יחזיר ערך של false. ואנחנו יכולים להגיד לרובוט תיסע עד שחיישן המגע ילחץ, ואז תפנה, תעצור, תיסע אחורנית, וכן הלאה. באותו צורת מבנה בדיוק אנחנו יכולים להתנות את המעבר מפקודה א' לפקודה ב', מנסיעה בקו ישר לסיבוב, מנסיעה לעצירה, מעצירה לנסיעה וכו', בתלות של חיישן המרחק, או תלות של חיישן הג'יירו, שמאפשר לנו למדוד את סיבוב הרובוט. אלה הן פקודות מאוד מאוד חיוניות ומאוד חשובות כדי לפתור את המשימות שלב האימון. כל המשימות האלה נפתרות, סליחה, כל החיישנים האלה, הם מקבלים מענה במשימות האימון. משימות האימון ימשיכו להיות פתוחות עבורכם ועבור התלמידים לאורך כל התחרות. כך שאני ממליץ, אם התלמידים מגיעים למשימה שהם מתקשים איתה, שיכנסו וינסו לפתור את החיישנים, את המשימות שקשורות להן במשימות האימון, למשל לנהל חיישן מגע, ואם אני אעשה קונטרול F ונחפש את הג'יירו, אז הנה משימה 32 מכירה לנו את חיישן הג'יירו, צורה דומה למה שאני הזכרתי לכם, ויש לנו גם משימות על חיישן המרחק האולטרסוני, משימה 48. אז אני ממליץ בחום, אם מישהו לא סיים את כל משימות האימון, לא חובה לסיים את כל משימות האימון, אבל תוך כדי משימות הגמר, תוך כדי משימות שלב הבית ספרי, אני מציע לחזור למשימות האימון, וללמוד קצת מקרוב על האולטרסוני, על הג'יירו ועל חיישן המגע, כדי להיות מסוגל לפתור את משימות התחרות עצמה, את משימות השלב הבית ספרי. אני מקווה שעזרתי לכם, אנחנו נעלה את המצגת והקלטה של הוובינר הזה לקבוצת הפייסבוק שלנו. מי שעדיין לא חבר בקבוצת הפייסבוק, מוזמן להצטרף אלינו, פשוט לחפש אותנו coderz.il או coderz ישראל בפייסבוק, אתם גם יכולים לכתוב אליי, זה האימייל שלי, ואנחנו נשמח לתת מענה לשאלות. לאורך הצ'אט שלחתם כל מיני שאלות, דורין ענתה כמיטב יכולתה לאורך הוובינר, אבל אם יש עוד שאלות אתם מוזמנים לשאול כעת, ואני אשמח לענות. דורין, יש לך שאלות שאלו לאורך ההדרכה? שלום עדי.
כן, אני אשמח להעלות מספר שאלות. ואני... אוקיי. שאלה ראשונה, האם יש אפשרות להעביר קוד משלב לשלב? בכל פעם להרכיב את הפקודות הזהות, די מתיש. לצערי התשובה היא כרגע לא. אני יכול להבין שזה יכול להיות סך הכל, לפעמים הקודים הם באמת די דומים, אבל מה שחשוב לזכור זה שסך הכל זה לא כזה נורא. זאת אומרת, המשימות שאנחנו נותנים לא דורשות קוד ארוך מדי, וכל המנגנון של הבלוקלי, היתרון שלו הוא בעצם שהוא באמת מאפשר לכתוב קוד בצורה מהירה, אז לצערי התשובה היא לא. אנחנו כן קיבלנו בקשות כאלה מכמה לקוחות, ואנחנו נוסיף את האפשרות הזאת, זה לא כזה מסובך, אבל כרגע אין את האפשרות. אוקיי, שאלה נוספת, שאלה בנושא האפליקציה שלנו. העובדה שבכל הרצה האפליקציה צריכה להעלות מחדש את מצב ההתחלה, מעט מאוד, האם יש שימוש יעיל בזיכרון, דרך לשימוש יעיל בזיכרון? אני מניח שהשאלה מתכוונת לזיכרון המחשב. תראו, קודרזי, בשונה משאר הסביבות של התחרות, בגלל שאנחנו מריצים תלת מימד על גבי דפדפן, אז הדברים הם יחסית מורכבים, ויש אכן דרישה של זיכרון מהמחשב. בדרך כלל מחשבים עם 4 ג'יגה זיכרון, זה מספיק. הטעינה הארוכה היא הטעינה הראשונה בלבד, הטעינה של הסשן הראשון. ובעצם כל טעינה נוספת אמורה לקחת יחסית ממש קצת זמן, אני אתן דוגמה, אני פה אני אטען מחדש, אז אמור לקחת בין שנייה ל-3-4 שניות, שוב, תלוי במחשב. אז אני יודע שבבתי ספר לפעמים מחשבים הם ישנים, עם מעט זיכרון, וזה קצת קשה. אנחנו אגב, אתם אולי פחות מרגישים את זה, אבל אנחנו כל הזמן עושים עבודות שמשפרות ומייעלות את השימוש בזיכרון, כולל דברים שאני מקווה שכבר בימים הקרובים נשחרר, וחלקכם ירגישו את זה מאוד, חלקכם ירגישו את זה מעט, זה יותר בצד שלנו. מה שכן, בבתי הספר תשתדלו לבחור את המחשבים הטובים יותר, עם חיבור אינטרנט קווי שיהיה קצת יותר טוב, עם עכבר, עם מסך גדול, ואז לתלמידים יהיה יותר נוח, וזה באמת יעבוד להם יותר טוב. מחשבים עם 2 ג'יגה זיכרון, הם מחשבים שאני הייתי ממליץ שלא לעבוד איתם. זה עובד, אבל אני ממליץ שלא, כי אז באמת הטעינה היא ארוכה. שאלות נוספות? עוד שאלה אחרונה. אני תוהה האם לא צריך שלבי הסבר והדגמה מכוונת? מה קורה כאשר מסתובבים בכוח דרייב 100? וההמשך לשאלה, אולי זה עניין של ניסיון, אבל כשמדובר בילדים צעירים, לא ברור שהשיקולים הפיזיקליים של תנועת הרובוט מובנים להם. למשל שצריך להסתובב לאט כדי שהרובוט לא יסתחרר או יתהפך. אוקיי, אז אני מקבל את ההצעה. כשאנחנו מציגים את הנושא של פניות, אנחנו כן מדגישים שאנחנו ממליצים בעצם לפנות לאט, וכשמתחילים להשתמש בעצם בחיישן הג'יירו, אז הפנייה המהירה בעצם מציפה את הבעיה הזו, כי הג'יירו נותן קריאות כמו שהדגמתי, שנגיד במקום 90 היה לאותו 91, 96, 98 וכן הלאה. אז אני בספק אם נוכל להכניס משהו כבר לתחרות הזו, אבל א', אנחנו מסבירים את הדברים האלה במצגות ששיתפנו בפייסבוק והמצגת שהצגתי היום, ולקחתי לתשומת ליבי, ואנחנו נראה איך נוכל לעשות באמת איזושהי מצגת הסבר, משימת הסבר, שתסביר את העניין הזה. זהו, תודה רבה לך, עדי. אוקיי. אז תודה רבה לכולכם, אני חוזר וממליץ, תצטרפו לקבוצת הפייסבוק שלנו, אנחנו מעלים שם חומרים, אנחנו נפרסם את הקלטת הוובינר, נפרסם את המצגת הזו, זו אחלה דרך לשאול אותנו שאלות ולקבל מידע על עדכונים ודברים נוספים, אז תחפשו אותנו CoderZ.IL או CoderZ ישראל בפייסבוק, ותודה רבה על ההקשבה, ושיהיה לכם בהצלחה. להתראות לכולם.